קבלת הרמטכ"ל, חנום את הכיסאות, תעבור להקשב, שתיים שלום! הרמטכ"ל! ערב טוב! ערב טוב! שלום לרמטכ"ל שאול מופז. כן, אתם מהתקשורת הגזמתם, אתם מגיעים לכל חור. מזל שאני עם תחתונים. מר מופז, מה אתה עושה בחנות כיסאות בדיוק? כי הרמטכ"ל מכהן, אני מנוע מלענות אותך לשאלה הזאת. תודה רבה לך וסליחה על ההפרעה. רגע, אבל אם אתה כל כך מתעקש, אני יכול להגיד לך שאני מחפש כרגע לרכוש כיסא, כיסא אימונים. מה זה כיסא אימונים? גם על זה אני לא יכול לענות לך כרגע. זה קשור למה שאני הולך לעשות אחרי שאני אסיים את הקדנציה שלי כרמטכ"ל. יותר אני לא יכול לומר מילה. אז תודה רבה לך ושלום. חבל, רגע, רק שנייה. לא איפה שאתה הולך ככה. היות ואתה מתעקש, אני יכול לומר לך שאני מחפש כיסא שיהיה מאוד דומה לכיסאות האלה שיש בבניין ההוא. נו, איך קוראים לזה? איפה שכל האלה שלא מבינים שום דבר, הטבעים. הכנסת. אני לא יכול לאשר את מה שאמרת, כי אני עדיין רמטכ"ל. ואני מנוע מלעסוק בפוליטיקה. כן, הכנסת. בוא, הכנסת. לאיזה מפלגה, אדוני, אתה הולך להצטרף? צריך לפריע. איפה, אדוני? כן? לאיזה מפלגה אתה הולך להצטרף, אדוני? אתה חוצפן וגדול! וכשר תקשורת, אני מתכוון לשלול לך את תעודת העיתונאי, ולא תקבל יותר טרופית. אבל אתה לא שר תקשורת, אדוני. חכה. כמו כן, כראש ממשלה, אני מתכוון להדק את הצנזורה על העיתונות ועל ההצגות ומחזות. אבל אתה לא ראש ממשלה. חכה. כמו כן, כמלך ישראל, אני מתכוון להרחיב את כל ממלכת ישראל, מהפרט ועד הכי דקל. אבל אתה לא מלך ישראל, אדוני. חכה. עכשיו תעזוב אותי, אני לא רוצה שאתה מנג'סט לי, ואני רואה שאתה לא הולך להוציא אותי פה בעניין הזה טוב, ולא תוציא ממני שום אינפורמציה, אז חבל לך על הזמן, בסדר? סלח לי, אפשר לבדוק את הכיסא הזה? כן, אדוני, בבקשה, שב. פשוט הכי נראה לי. כן, תודה. חבר הכנסת שאול מופז, שר הביטחון שאול מופז. ראש הממשלה ושר הביטחון מר שאול מופז, הקיסר הירואיטו מופז, גבירותיי ורבותיי, מלך אנגליה שאול מופז, ראש הממשלה ושר הביטחון מר שאול מופז, גבירותיי ורבותיי, נשיא הרפובליקה של רוסיה אלכסנדר פוטין מופז. חרשו, חרשו, חרשו. כן. אתה תרצה את הכיסא הזה? אני אחשוב על זה, ותודה. רק רגע. מה קרה, אדוני? מה קרה, אדוני? הכיסא פשוט נדבק לי לתחת. עשה לי טובה, תחייב את המקום הזה, שאיך קוראים להם, שכל אלה שלא מבינים שום דבר, נו? כנסת? הכנסת, חייב לשלח להם את החשבונית. אבל אמרת שלא רוצה את הכיסא. אני אדבר לך אחרי זה. תראה איך אני נעלם לך מהפריים. ערב טוב, ערב טוב. מישהו יכול להביס אותי על הקומנטה?